יוראי להב הרצנו, שלום לך. בוקר טוב, שלום. יושב ראש צעירי יש עתיד, אתה שומע את הגישה הפלורליסטית, אם אפשר לומר כך, של הרב נויבירט. אפשר להגיע להסכמות בין דתיים וחילוניים בעניין השבת? בוודאי, אני חושב שמפלגת יש עתיד היא הדוגמה שאפשר להגיע להסכמות ולמחנה משותף רחב, אבל מחנה משותף שמבוסס על חופש וזכות בחירה של כל אדם להגדיר מה הוא עושה ביום המנוחה שלו. אנחנו בצעירי יש עתיד מתנגדים לכפייה דתית, ומטבע הדברים מתנגדים לכפייה של שבת על אדם דתי, חילוני או מסורתי. אנחנו מאמינים שנכון לאפשר לכל אדם לבחור מה הוא עושה ביום המנוחה שלו. זה יכול להיות קניות, זה יכול להיות לפתוח עסק, זה יכול להיות ללכת למתנ"ס ולשמוע הרצאה מעניינת, ללכת לתיאטרון ולראות הצגה, או פשוט לבלות עם בני המשפחה בבית, או למשל לקחת אוטובוס לחוף הים, לבלות שם עם בני משפחתו. אנחנו בעד שכל אדם יוכל לבחור מה הוא עושה